שמי שי גרוס, הייתי בתור ילד בן 6, הייתי חטוף במבצע אנטבה. הסתכלתי להורים שלי בעיניים וראיתי את הפחד שלהם. לגילת שנבוא ביחד לראות את שלווה. הגענו ביחד לשלווה ופגשנו קודם כל את קלמן, את מלכי, את יוסי ואת אבי. ופשוט עשו לנו סיור במקום המדהים הזה ונקשרנו גם ליוסי וגם למקום. איזה דברים מדהימים הם עושים פה עם כל הילדים. לראות את החיוך שלהם פה. זה פשוט מקום שנותן חיים חדשים לילדים. יוסי פגשתי לפני 3 שנים מהר, וכבר אז הוא נכנס לי ללב, ונראה לי שהוא יצא מהלב להרבה שנים, ונהיינו כמו אחים. מה שי עוזר לך הרבה הרבה? חיים. כן, מה? חיים. חיים. שי עוזר לי להגשים חלומות. Good evening, ladies and gentlemen. I'm so glad that you have selected Shai as a symbol of a young man, and I'm sure he did it with a full heart, with a sense of mission. So thank you for selecting him. And Shai, thank you for what you're doing.